שלום לכולם, כמו מג'י ויבה, ואני מודיע את זה בשעה מאוד מוקדמת. אני לא יודע אם חלקכם ערים, אבל אני בטוח שעד הצהריים תראו את זה. אז אני עושה היום שידור חי, אנחנו נתחיל עם פיפה, נעשה דראפט אם יש לי קוינס עכשיו, ואנחנו נשחק בדראפט, ואז אנחנו נעבור ל-NBA, נשחק שם במייטים ובקריירה. השידור יהיה בשעה 2 בצהריים, מקווה לראות אתכם שם, הקישור יהיה בתיאור, ויאללה ביי.